הפעם ננסה לפתור כמה משוואות מסובכות קצת יותר. נניח שנתונה לנו משוואה 3 כפול x, נעשה את זה בכמה צבעים, ועוד 5, נרשום את זה, שווה ל... נעשה את זה בצהוב, שווה ל... 17. ובכן, מה ששונה בה בהשוואה לאלה שראינו בשיעור הקודם, שנוסף לנו כאן אלמנט חדש ועוד 5. אם לא הייתה נתונה לנו משוואה 3x שווה ל-17, היינו יכולים לחלק את שני אגפים ב-3 לקבל את התוצאה, אך ה-5 הזה מפריע לנו. מה הוא עושה פה? לפני שננסה לפתור את המשוואה, נחשוב מה היא אומרת בעצם. ננסה לפתור אותה התחילה באופן מוחשי, ואחר כך באמצעות פעולות אלגבריות, כך שבסופו של דבר נוכל לראות ההיגיון בזה. ובכן, 3 כפול x זה בעצם נרשום זאת כאן. יש לנו כאן 3x, יש לנו כאן x ועוד x ועוד x. מה שרשום כאן זה 3x. ביטוי הזה אנחנו מוסיפים 5, נרשום זאת בצורה מוחשית, נסרטט 5 עצמים, ובכן ועוד 1, 2, 3, 4, 5 עצמים. מה שרשום כאן, הביטוי 3x ועוד 5 שווה ל-17. אז ניקח את הצבע הצהוב, נרשום את סימן השוויון, אתה נסרטט כאן 17 עצמים, סרטט 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, נמשיך, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. מה שרשום כאן שווה למה שרשום כאן, כך שכל פעולה שאנחנו מבצעים באגף הזה, עלינו לבצע גם באגף הזה. אם אנחנו רוצים להיפטר מאחד העצמים כאן, עלינו להיפטר גם מאחד העצמים כאן, ושנוכל לשמור על השוויון בין האגפים. נחשוב איזה פעולה עלינו לבצע בכל אחד מהאגפים של המשוואה, כדי להביא אותה לצורה המוכרת לנו, שבה אנחנו נשארים עם 3x בלבד באגף השמאלי, ללא ה-5 הזה. ובכן, מה שעלינו לעשות הוא פשוט להיפטר מחמשת העצמים האלה. פשוט נמחק את חמשת העצמים האלה. 1, 2, 3, 4, 5, מחקנו 5 עצמים. כך, כפי שראינו, אם במשוואה המקורית האגף השמאלי שווה לאגף הימני, כאשר אנחנו מוחקים 5 עצמים מהאגף השמאלי, עלינו למחוק 5 עצמים גם מהאגף הימני. ובכן, עלינו למחוק 5 עצמים גם כאן. 1, 2, 3, 4, 5. עתה נחשוב איך נוכל לייצג באמצעות סמלים מתמטיים את פעולת המחיקה של 5 עצמים. ובכן, זאת פעולת חיסור, נכון? אנחנו חסרים 5 מכל אחד מאגפי המשוואה. זה מה שאנחנו עושים כשאנחנו מוחקים 5 עצמים, מאגף השמאלי ומאגף הימני. ובכן, אנחנו חסרים 5 מאגף השמאלי, זה מה שעשינו כאן. נחסר 5 גם מאגף הימני. אנחנו חסרים 5 כאן. עתה נתבונן באגף השמאלי של המשוואה. מה יש בו עכשיו? באגף השמאלי יש לנו 5 פחות 5, שני ה-5 מצטמצמים, אנחנו נשארים עם 3x. כפי שאנחנו רואים, אנחנו נשארים עם 3x. 5 ומינוס 5 מבטלים זה את זה, ואנחנו רואים את זה כאן. כשאנחנו מוחקים את 5 העצמים האלה, אנחנו נשארים עם 3x. מה שיש לנו כאן הם אותם 3x. המטרה שלנו בחיסור ה-5 הייתה לסלק את ה-5 מהמשוואה. ונתבונן אתה באגף הימני של המשוואה, מה יש בו עכשיו? ובכן, 3x יהיו, נרשום את סימן השוויון, כאן, שווים ל, ובכן, נחשב את זה באופן מתמטי, ובכן, 17 פחות 5, חסר 17 פחות 5, ונקבל 12. או שנוכל פשוט לספור את העצמים כאן, מחקנו 5 מהם, נשארנו עם 12 עצמים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, זוהי המשמעות של חיסור. אנחנו פשוט מוחקים 5 עצמים, קיבלנו אם כן משוואה פשוטה למדי, 3x שווה ל-12. כל מה שעלינו לעשות עתה הוא לחלק את שני האגפים של המשוואה ב-3, כך שנשאר עם x באגף השמאלי. נחלק אם כן, רגע, נציין את הפעולה בצורה ברורה יותר בצבע אחר. נחלק אם כן את האגף השמאלי ב-3 ואת האגף הימני ב-3, וכפי שראינו זה שווה ערך למה שסרטטנו כאן. באגף השמאלי, עצמים האלה כבר לא קיימים, כך שנוכל להתעלם מהם. עצמים האלה כבר אינם קיימים, נמחק אותם, כך שלא יפריעו לנו. חיסרנו אותם כך שאנחנו יכולים למחוק אותם. הופ! נמחוק אותם מהאגף הזה גם, נמחוק אותם גם מהאגף הזה, ואתה נחלק את שני האגפים ב-3. נחלק את האגף השמאלי ב-3, יש לנו 1, 2, 3 קבוצות, קיבלנו 3 קבוצות שבכל אחת מהן יש x. אם נחלק את האגף הימני הזה ב-3, תקבל 1, 2, 3 קבוצות, 3 קבוצות של 4 עצמים לכל אחת. כאשר אנחנו חשבים את המשוואה הזאת באופן מתמטי, שני ה-3 מצטמצמים. אם כופלים משהו ב-3, מחלקים 3, מקבלים את המספר המקורי. ואנחנו נשארים עם x שווה ל... ובאגף השני, 12 לחלק ל-3 שווה ל-4, אנחנו מקבלים את x שווה ל-4. ואותה תוצאה בדיוק גם כאן.
כשאנחנו חלקים 3x של 3 קבוצות, בכל אחת מהקבוצות יש x. כשאנחנו חלקים 12 עצמים, 3 קבוצות, בכל אחת מהקבוצות יש 4 עצמים. כך ש-x חייב להיות שווה ל-4 עצמים. ובכן, x שווה ל-4. ננסה לפתור עוד משוואה, והפעם לא נסרטט אותה בפירוט, רב כל כך, גם כך תוכלו לראות שבפתרון המשוואה אנחנו משתמשים בתהליכים דומים. נניח שנתון לנו, נגלול את המסך מעט כלפי מטה, נניח שנתון לנו 7x. ובכן, נתון 7x. הפעם ניקח לדוגמה משוואה קצת יותר מסובכת. 7x פחות 2 שווה ל... נבחר מספרים... קצת יותר מסובכת, קצת פחות נוחים לחישוב, שווה למינוס 10. כל זה נראה פתאום מסובך הרבה יותר, לא? יש לנו סימן מינוס, יש לנו מספר שלילי כאן. אנחנו נפתור את המשוואה באותה דרך בדיוק. הדבר הראשון שעלינו לעשות, כדי לפשט את הגף השמאלי ולהישאר עם 7x, מלבד הוא להיפטר מהביטוי פחות 2. מה נוכל להוסיף לחסר עם שני הגפים של המשוואה, כדי להיפטר מהביטוי פחות 2? ובכן, אם נוסיף 2 לאגף השמאלי, שני הביטויים האלה יצמצמו, אך עלינו לזכור שהגף הזה שווה לאגף הזה, וכדי לשמור את השוויון, כשאנחנו מוסיפים 2 לאגף השמאלי, עלינו להוסיף 2 גם לאגף הימני. ובכן, למה יהיה האגף השמאלי שווה עכשיו? יש לנו כאן 7x פחות 2 ועוד 2 שזה 0. נוכל לרשום ועוד 0 או לא לרשום כאן כלום? פשוט לא נרשום כלום. ובכן, אנחנו מקבלים 7x שווה ל... כמה זה מינוס 10 ועוד 2? זה חזרה קצרה לוספה וחיסור של מספרים שליליים. בואו נזכר. נסרטט את ציר המספרים כאן, נסרטט את ציר המספרים כך שזה 0, וכאן 1, אנחנו יכולים להמשיך הלאה בכיוון החיובי. מינוס 10 נמצא כאן, מינוס 9, מינוס 8, מינוס 7 וכאן הלאה, ונוכל להמשיך לרשום את המספרים. אך אין לי מקום לציין את כולם, כרגע מעניין אותנו מספר מינוס 10, ואנחנו מוסיפים לו 2, כך שאנחנו נעים בכיוון החיובי על ציר המספרים. אנחנו מתקדמים צעד 1, 2, אנחנו מגיעים למינוס 8. חשוב לא להתבלבל כאן, אם 10 ועוד 2 שווה 12, זה לא אומר שמינוס 10 ועוד 2 שווה למינוס 12. מינוס 10 פחות 2 שווה מינוס 12, משום שבמקרה הזה אנחנו נעים לאורך הכיוון ציר השלילי. בשוואה הזו יש לנו מספר שלילי, אנחנו נעים בכיוון החיובי, כך שאנחנו מגיעים למינוס 8. קיבלנו אם כן את המשוואה 7x שווה למינוס 8, אבל איך אנו פותרים משוואה מסוג זה? הרי יש לנו כאן מספר שלילי, ובכן אנחנו פותרים אותה באותה דרך בדיוק, אנחנו רוצים להישאר עם x בלבד באגף השמאלי של המשוואה. עלינו לחלק את האגף השמאלי ב-7, אם נחלק 7x ב-7, ה-7 יצמצמו ונשאר עם x. ובכן זה מה שנעשה. נחלק ב-7 כך שה-7 יצמצמו, לא נוכל לחלק ב-7 באגף השמאלי בלבד. כל פעולה שאנחנו עושים באגף השמאלי, חייבים לעשות באגף הימני כדי לשמור על השוויון בין שני אגפים. נחלק אם כן גם את האגף הימני ב-7. אנחנו מקבלים x שווה למינוס 8, כן? מינוס 8 חלקי 7. נוכל לחשב בדיוק את המספר הזה, זה יהיה מספר עשרוני, נוכל למצוא אותו בעזרת מחשבון, או שנוכל להשאיר אותו בצורת שבר, מינוס 8 חלק ל-7 שווה מינוס 8 חלק ל-7. תוצאה היא מינוס 8 חלק ל-7, אם אני רוצה לרשום אותה כשבר מעורב, x שווה ל-8 חלקי 7 שווה 1 עם שארית 1, כך שקיבלנו מינוס 1 ושביעית. נוכל לרשום את התוצאה כך או כך, שתי הדרכים קבילות.